היי בנות, היום אני רוצה להראות לכם את כל המברשות שלי. אין לי כל כך הרבה מברשות, אבל בכל זאת אני אראה לכם. אני אתחיל עם מברשות של מיי קוסמטיקס, שזה בא בסט. חלק מברשות אני אוהבת וחלק לא, אבל בואו אני אראה לכם. המברשת הראשונה זאת המברשת הזאת, שאני קוראת לזה מברשת מטאטא. אין לי בה שימוש, כאילו אני לא משתמשת בה, אבל היא נעימה. ואין עליה שום מספר כי זה בא בסט וזה נראה כך. המברשת הבאה זאת המברשת הזאת שאני משתמשת בה לזווית חיצונית. היא גם אין לי בה שימוש, כאילו אמרתי שאפשר, כאילו אני לא משתמשת בה לזווית חיצונית, אני לא משתמשת בה בכלל, אבל אפשר להשתמש איתה. והיא קשה כזאת ולא נעימה, אז בגלל זה אני לא משתמשת בה. המברשת הבאה זאת המברשת הזאת שאפשר להשתמש בה לפודרה או לסומק. אני לא אוהבת את המברשת הזאת, היא לא נעימה, היא מוציאה שערות, היא עוקצנית, אז אני לא ממש אוהבת אותה. המברשת הבאה זאת המברשת הזאת שאפשר להשתמש בה לסומק, אבל זאת המברשת החדש שיש לי לסומק, אז אני משתמשת בה בינתיים, אני צריכה לקנות מברשת לסומק. כן. אני גם לא ממש אוהבת אותה, אבל בכל זאת אני בינתיים איתה. המברשת הבאה זאת המברשת הזאת שאני משתמשת בה לאודם, היא טובה ואני ממש אוהבת אותה. המברשת הבאה, המברשת הזאת שאני מסרקת איתה את הגבות והיא ממש טובה. המברשת הבאה זאת המברשת הזאת, מסרק, סוג של מסרק כזה, שבה אני לא משתמשת כי אני לא אוהבת אותה. כן. המברשת הבאה זאת המברשת הזאת, שאני משתמשת בה למברשת טשטוש. כן. והיא מאוד טובה ונעימה. המברשת הבאה זאת המברשת הזאת, שאני משתמשת בה להנחת צלליות ואני ממש אוהבת אותה. המברשת הבאה זאת המברשת הזאת, שאני משתמשת בה לכל מיני דברים. כן, גם לאודם, גם לאיילנר, גם לזווית הפנימית, להיילייט וזה ממש טוב. וכן, בואו נעבור למברשות של ביוטיקר. המברשת של ביוטיקר, יש את המברשת הזאת של ביוטיקר, שמשתמשת בה לברונזר ואבקה, שאני ממש אוהבת אותה, והיא מספר C108. כן. המברשת הבאה זאת המברשת הזאת, שזה זוג מברשות הזוועה. אז זו המברשת הראשונה, משתמשת בה לצליות וגם לקונצילר, והיא מספר LB114. והזוג שלה זה זאתי היותר קטנה, והיא מספר סורים יש רעשים, C150 או 156. בה אני משתמשת להנחת צליות כי לקונצילר היא טיפה קטנה. כן. המברשת הבאה זאת המברשת הזאת, שאני לא יודעת מאיפה היא, רשום בו תל אביב 6, לא יודעת. המברשת הבאה זאת המברשת הזאת, המברשת טשטוש של לידיקר, שאני ממש אוהבת אותה, מספר 810. המברשת הבאה זאת המברשת הזאת של לידיקר, שאני משתמשת בה להנחת צלליות, והיא מספר 815A. המברשת הבאה זאת המברשת הזאת של מאט, היא מברשת ישנה, אבל לא יודעת אם יש אותה עדיין ואין עליה שום מספר. כן, זה הכל המברשות שלי, ובואו נספור כמה יש לי. 1, 2, 3, סורי, 1 נפלה לי על הספה. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 מברשות, לא כל כך הרבה. כן, אז זה היה סרטון על כל המברשות שלי, ונתראה בסרטון הבא. ביי!